ברכת המזון, אחת המצוות המשמעותיות ביותר בפרשת עקב, היא נלמדת מזה שעם ישראל נכנס לארץ ישראל, והתורה מבטיחה שזאת ארץ פוריה מלאה בפירות, חיטה וסעורה וגפן ותאנה ורימון וכולי, ועל כל זה נאמר, ואכלת ושבעת וברכת את השם אלוהיך. המצווה הזאת שנאמרה בהקשר של הכניסה של עם ישראל לארץ ישראל, היא ביסודה ברכה אוניברסלית. הרי המדרש מלמד אותנו שכאשר אברהם היה מקבל אורחים באהלו מכל אומה שלא תהיה, הוא היה נותן להם לאכול, ולאחר מכן היה מבקש מהם להודות למי שנתן להם את המזון. ואז הם רצו להודות לאברהם, ואברהם אומר, לא לי עליכם להודות, אלא למי שברא את העולם. וזה הבסיס של מצוות ברכת המזון, שהיא בעצם הביטוי הראשוני של האמונה של האדם בבורא. הבה נשים לב שאברהם אבינו לא עסק בהוכחות פילוסופיות, מטאפיזיות, למציאות הבורא, אלא הוא מכניס את האדם למצב שבו הוא מוכרח באופן קיומי, אקזיסטנציאלי, להכיר בכך שהקיום שלו בא לו מבחוץ. זה מה שקורה כאשר אני אוכל. אני מכיר בזה שאני מקבל. להיות מקבל פירושו להכיר שאני נברא, שהקיום לא מתחיל ממני. ומי שיש לו נברא, מי שמכיר שהוא נברא, יש לו בורא. וזה בעצם הבסיס של כל האמונה כולה. מכל התפילות, היחידה שהתורה קבעה אותה כחובה, זאת ההודעה על המזון, יותר מאשר ההודעה על זה שקיבלנו תורה או כל דבר אחר. המזון זאת היא ההכרה שריבונו של עולם, הוא זה שזן ומטיב לכל. ולכן מצוות ברכת המזון שייכת לכל הנברא בצלם. גם בני נוח מברכים את ברכת המזון אחרי הסביעה, כפי שהסברנו גם בסידור ברית עולם, שבו הכנסנו את נוסח ברכת המזון המתאים לכל אדם באשר הוא בעולם כולו.